סוכה דף ל"ה מתחילים בעזרת השם דף ל"ד עמוד ב' במשנה למטה אנשים מחפשים סגולות לעשירות להיות עשירים יש סגולה מפורשת שכתובה במדרש אומר המדרש רבה ספר ויקרא פרשה למד עות א' אמר רבי אבא בר כהנא משכר לקיחה אתה למד שכר לקיחה כשעם ישראל היו במצרים, הקדוש ברוך הוא ציווה אותם, ולקחתם אגודת איזוב. כמה כבר עלה עליהם אגודת איזוב? זה לא עלה להם הרבה כסף. בשכר שהם קיימו את המצווה, והם לקחו אגודת איזוב כשהם היו במצרים, אומר רבי אבא בר קראנה, אתה יודע כמה כסף הם זכו? הם זכו לביזת הים. כשהמצרים טבעו בים, והם הביאו איתם אז כשהם יצאו... ממצרים, המצרים הביאו איתם הרבה כסף, ואת כל הכסף הזה, את כל הממון הזה, עם ישראל בזזו מהם בביזת הים, אחרי שהמצרים טבעו בים, בים סוף. אחר כך היה ביזת סיחון ואוג, כשהם כבשו את סיחון ואוג. גם כן בזזו הרבה כסף. אחרי זה בזזו 31 ואחת מלכים כשנכנסו לארץ. אומר רבי אביב ברקן הזה, הכל בזכותו לקחתם אגודת אזור. תראה כמה עשירות זכו עם ישראל. בזכות שהם קיימו את המצווה הזאת שהתורה אמרה ולקחתם לולב שהתורה אומרת ולקחתם לכם ביום הראשון את ארבעת המינים זה עולה הרבה כסף לקנות ארבעת מינים שעומד על האדם בכמה דמים וכמה מצוות יש בו לולב, אתרוג, הדסים, ערבות על אחת כמה וכמה שעם ישראל יזכו תמורת זה לעשירות גדולה בעזרת השם לפיכך משה מזהיר את ישראל ואומר להם, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ אדר. עולה הרבה כסף. ערבות עוד אפשר לקנות במחיר די סביר, הדסים קצת יותר קאריים. אחרי זה יש לך לולב, אבל אתרוג? אנשים מפזרים על אתרוג הרבה מאוד כסף. אבל זה כדאי, אם אדם נותן את הכסף בשביל מצוות ארבעת מינים, הוא יזכה בעד זה בזכות ההידור מצווה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישפיע עליו שפע גדול של פרנסה. בדפים שלפנינו, יש עכשיו שני דפים, דף ל"ה ודף ל"ו, שנעסוק בדיני אתרוג. המשנה פותחת עם הדינים שכבר ראינו לגבי לולב, הדסים וערבות, לולב, הגזול והיבש וכולי, פסול. גזול אמרנו, התורה כותבת על היום הראשון של חג הסוכות, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ דורשים מזה שזה צריך להיות משלכם ולא גזול. לגבי שאר הימים, אחרי היום הראשון, אז לפי דעתו של שמואל, באמת לולב הגזול קשר בשאר הימים, אבל לפי דעתו של רבי יוחנן ועוד, הם סוברים שגם בשאר הימים לולב הגזול פסול, והם דורשים את זה מכיוון שמצוות הלולב או האתרוג באים בעבירה, מצווה באה בעבירה זה דבר פסול. לכן אתרוג הגזול פסול. וכן אתרוג היבש, שהוא יבש לגמרי. אתה רואה אתרוג משנה שעברה, מלפני שנתיים, הוא ממש יבש, הוא קשה. אתרוג כזה, פסול. רש"י נוקט שמכיוון שהתורה אומרת זה כלי וענבהו את נאה לפניו במצוות. המצוות צריכות להיות נאות, וענבהו מלשון נאה. אגב, דיברנו על ביזת הים, את השירה זה כלי וענבהו אמרו עם ישראל אחרי שהם בזזו ביזת הים. מוצאים כאן קשר נוסף בין הים סוף לבין ארבעת המינים. אתרוג של אשרה. אשרה זה עץ שעבדו אותו לעבודה זרה. אם גויים עובדים עץ לעבודה זרה, אז יכול להיות שהם יכולים לבטל את העץ מדין עבודה זרה שבו והוא לא יהיה חייב שרפה, אבל כשיהודי עובד חלילה עץ לעבודה זרה, אי אפשר לבטל אותו מעבודה זרה שבו והוא חייב שרפה. לכן אם היה אתרוג שעבדו את העץ של האתרוגים לעבודה זרה, או שעבדו את האתרוג לעבודה זרה, האתרוג הזה פסול, כי הוא הולך לשרפה. וכן אתרוג של עיר הנידחת, עיר שנדחו רוב העיר ללכת ולעבוד עבודה זרה, והדין הוא שצריך לשרוף את כל שללה, את כל הממון של בני העיר צריך לשרוף. אז גם האתרוג הזה של בני העיר עומד לשרפה, לכן הוא גם כן פסול. הגמרא תביא, תביא את הסיבה, מכיוון... שאתרוג יש בו שיעור מה הגודל שלו, אנחנו תכף נראה, יש דעה שהוא צריך להיות בגודל של אגוז, יש דעה שסוברת שהוא צריך להיות בגודל של כביצה, אבל אם הוא עומד לשרפה זה כאילו שהוא כבר שרוף, אין לו שיעור, אז אם כן אתרוג כזה פסול, אתרוג שעומד לשרפה פסול. אתרוג של אורלה, אורלה זה שכשאדם נוטע עץ של פירות, שלוש שנים הראשונות כל הפירות שגדלים נקראים פירות של אורלה, והם אסורים באכילה ובהנאה אסור הוא לא לאכול מהם ולא ליהנות מהם ואתרוג של אורלה, גם כן יהיה פסול והגמרא תבהר למה וכן אתרוג של תרומה טמאה פסול תרומה כשאנם גדלים לו גדל לו יבול הוא צריך להפריש תרומות ומעשרות הוא נותן תרומה הפרשה הראשונה שהוא נותן, הוא נותן תרומה גדולה לכהן את התרומה הגדולה הזאת הכהן צריך לאכול בטהרה התרומה צריכה להיות טהורה והכהן צריך להיות טהור ורק ככה מותר לו לאכול את התרומה הזאת אם אדם יש לו אתרוג של תרומת מאה האתרוג הזה פסול, למה? כי אין בו דין אכילה אי אפשר לאכול את האתרוג הזה מכיוון שתרומת מאה אסורה באכילה ואם זה אתרוג של תרומה טהורה אז לכתחילה לא ייטול את האתרוג הזה הגמרא תבהר שני סיבות למה? ואם נטל בדיעבד הנטילה, אז האתרוג הזה יהיה כשר. אתרוג של דמאי. דמאי זה הכוונה שאדם לוקח אתרוג מאחד שהוא עם הארץ, שחוששים שהוא לא נותן תרומות ומעשרות, שהוא לא נותן מעשרות, תרומות הוא כן נותן, לא, הוא לא נותן מעשרות, ולכן צריך להפריש מספק מעשרות. ואתרוג כזה, אם אדם לקח בשביל לקחת לארבעת מינים, זה נקרא דמאי, דמאי זה כמו שתי מילים, דה דמאי, זה מה, מה איתו? האם נתנו ממנו מעשרות או לא נתנו ממנו מעשרות? זה ספק, כי הבן אדם ההוא ספק אם הוא מאסר, ספק אם הוא לא מאסר, אותו עם הארץ. כשאני לוקח ממנו אתרוג, אני צריך לאסר לה... פעם נוספת מספק, ואם לא הסרתי פעם נוספת ואני בא להשתמש עם האתרוג הזה למצוות ארבעת מינים, האם האדם יוצא או לא יוצא, ויש בזה שתי דעות, בית שמאי פוסלים, ובית הלל מכשירים, הגמרא תבהר גם כן את זה, במים נחלקו. אתרוג של מעשר שני, כמו שאמרנו שכשאדם גדלים לו יבול, כשגדל לו יבול הוא צריך להפריש תרומות ומעשרות, אז הדבר הראשון שהוא מפריש זה תרומה, וזה הוא נותן לכהן תרומה גדולה. אחר כך הוא הולך מפריש מעשר ראשון, עשירית ממה שנשאר לו, נותן ללוי מעשר ראשון. אחר כך, בחלק מהשנים הוא נותן גם מעשר שני. יש הרי, כל שבע שנים זה שמיטה. איזה מחזור כזה, יש את השנה הראשונה לשמיטה, שנה שנייה לשמיטה, שנה שלישית, שנה רביעית, שנה חמישית, שנה שישית ואז השנה השביעית היא שמיטה. עכשיו, בשנה השנייה, השנה הראשונה השנייה, הרביעית והחמישית לשמיטה, נותנים בנוסף למעשר ראשון גם מעשר שני. ולעומת זאת, בשנים השלישית והשישית לשנת שמיטה נותנים, אחרי המעשר ראשון, במקום מעשר שני נותנים מעשר עני. אבל בשנים שצריכים לתת מעשר שני, אדם יש לו אתרוגים, צריך לתת מהאתרוגים מעשר שני. הוא לקח את האתרוג עצמו של המעשר שני, מה הוא צריך לעשות איתו? להעלות אותו לירושלים ולאכול את זה בירושלים. הוא רוצה לקחת את האתרוג הזה לפני שהוא אוכל אותו, להשתמש איתו כאתרוג של ארבעת המינים למצווה. אז לכתחילה אומרת המשנה לא ייטול, ובדיעבד אם נטל, כשר והגמרה גם את זה תבהר. כאן המשנה עוברת עכשיו להלכות שיותר מצויות גם בזמננו. כל מיני פסולים של אתרוגים, יודעים שמסתובבים בשוק של אתרוגים אז בודקים ככה את האתרוג טוב, לראות שאין בו נקודה שחורה, אין בו כל מיני פסולים אז את כל ההלכות האלה בעזרת השם נעשות בחלק הזה של המשנה ויתר הרחבה הגמרא תדבר על זה בדף בסוף השיעור על דף למדלת גם כן קצת נדבר על העניין של חזזית, אחר כך בשיעור הבא בדף דף, זה דף למדלת, דף למדלת וגם כן נמשיך בכל שאר הפסולים האחרים. עלתה חזזית, חזזית זה הבעבועות דקות, מין כאלה, מין כתמים כאלה, עלו על רובו של האתרוג, או, אז הוא יהיה פסול כמובן, או שנתלה פיטמתו, פת... הפיטמה של האתרוג, אם אנחנו לוקחים אתרוג, יש לו את הגובה, הג... למטה יש את... את העוקץ, שזה החלק שהיה מחובר לענף. כשקוצצים אותו, אז נשאר איזשהו עוקץ כזה, כמו שיש ברוב הפירות, בהרבה, אולי אפילו בכל הפירות, זה נקרא עוקצו, זה לא פיטמתו. פיטמתו זה בשפיץ למעלה, זאת אומרת, לא בחלק שהיה מחובר לעץ, אלא בחלק שממול. בראש האתרוג, הפיטמה. אם נתלה פיטמתו, פסול. אם נקלף מהאתרוג, פסול. אם נסדק סדק מלמעלה עד למטה. לכל אורכו של האתרוג, פסול. אם ניקב נקב באתרוג וחסר כלשהו מהאתרוג, יש אפשרות שיהיה נקב ולא נחסר מהאתרוג עצמו. איך? על זה שנדחב בו איזשהו אה, בוכנה כזאת, נדחב בו משהו ודחק פנימה את הבשר של האתרוג. יכול להיות שלא נחסר ממנו כלום. אבל, ואז אם יש גודל מסוים שהגמרא תגיד, אז אפילו אם לא נחסר מהאתרוג הוא יהיה פסול, אבל אם ניקב נקב קטן ולא נחסר מהאתרוג, אז הוא לא נפסל. אבל אם נחסר כלשהו מהאתרוג עצמו, אפילו בנקב הכי קטן, כבר האתרוג יהיה פסול. אבל אם ניקב ולא חסר כלשהו, האתרוג עדיין כשר. כמו שנראה בהמשך. עלתה חזזית רק על מיעוטו של האתרוג, הכתמים האלה עלו רק על מיעוטו של האתרוג, לא על רובו, או ניטל וקצו, זה הזנב של האתרוג, או ניקב ולא חסר כלשהו, כמו שאמרנו מקודם, שנדחק פנימה הבשר של האתרוג, אבל לא נחסר, לא יצא החוצה מהאתרוג שום דבר, אז האתרוג יהיה כשר. אתרוג הכושי, אתרוג שחור, שגדל במקום ששם זה טבעי שהאתרוגים יגדלו שחורים, זה בארץ כוש. הוא פסול. הגמרא תבער בדיוק מה הכוונה שהוא פסול, שזה לא הכוונה שהוא פסול בארץ כוש עצמה, אלא כשיוקחים את זה למקום אחר, כמו שהגמרא תבער את זה בהרחבה. וכן אתרוג הירוק כקרתי, מאוד מאוד כהה. רבי מאיר מכשיר, ורבי יהודה פוסל, כי לפי דעתו, כמו שלמדנו בגמרא לעיל, לפי דעתו אתרוג כזה עדיין לא בשל, הוא עדיין בוסר, לכן הוא פסול. שיעור אתרוג הקטן, כמה אתרוג הכי קטן שמותר ליטול אותו לארבעת מינים? רבי מאיר אומר לא פחות מכאגוז, אגוזי מלך. רבי יהודה אומר כביצה. ומה האתרוג הכי גדול שאפשר ליטול? בגדול. לפי דעת רבי יהודה, שאפשר, כזה גודל שאפשר שתי אתרוגים להחזיק ביד אחת. כדי שיאכז שניים בידו דברי רבי יהודה. ורבי יוסי אומר לא, אפשר אפילו אתרוג הרבה יותר גדול, זה גם כשר. אפילו אם הוא יכול לאחוז באתרוג אחד בשתי ידיו, אתרוג כזה גם כן כשר. במשנה דיברנו על הדינים של אתרוג, מתי הוא כשר, מתי הוא לא כשר. מנין שצריך לקחת אתרוג בחג הסוכות. התורה לא אומרת ולקחתם לכם ביום הראשון אתרוג. התורה אומרת את ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ אדר. מי אמר שזה הכוונה לאתרוג? מביאה הגמרא, תנו רבנן ברייתא, כתוב פרי עץ אדר, מה דורשים מזה? עץ שטעם עצו ופריו שווה. פרי עץ, שהעץ והפרי יש להם את אותו הטעם. איזה פרי יש לו את אותו טעם של העץ? אומר זה אתרוג. שואלת הגמרא, יש פרי נוסף שהטעם הפרי הוא כמו טעם העץ? ועם הפלפלין, הגרגירי פלפל, שהם חריפים מאוד, תבלין, פלפל. אולי ניקח גרגיר כזה ביחד עם ארבעת המינים. מניין אנחנו למדים שיש לו את אותו טעם של העץ, יש לה פרי בפלפלין? כי לתניא, היה רבי מאיר אומר, הפסוק שמדבר לעניין מצוות עורלה, שכשנוטעים עץ, שלוש שנים הראשונות, הפירות הן עורלה והן אסורות בהנאה. אומרת התורה וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל אל תאכלו את הפירות מיד כשהן גדלות אלא והרלתם ערלתו את פריו שלוש שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל ככה אומרת התורה תיתנו לו ערלה שלוש שנים מהפירות מה הם יהיו ערלים אל תאכלו את הפירות האלה דורש רבי מאיר ממשמע שנאמר ונטעתם כל עץ שלוש שנים לא יאכל, איני יודע שהוא עץ מאכל. אם אתה אומר לי לא לאכול את הפירות, אני בוודאי מבין שזה עץ מאכל. אז מה תלמוד לומר, ונתעתם כל עץ מאכל. גם אם לא היה כתוב את המילה מאכל, כתוב כאן, והרעלתם אור, אורלתו את פריו, שלוש שנים יהיו לכם ארעילים לא יאכל. מדברים פה על, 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 על עץ עם פירות, שמה צריכים לכתוב עץ מאכל. המילה מאכל מיותרת. מה זה בא ללמד? עץ שטעם עצו פריו שווה עץ מאכל, המאכל הוא כמו העץ יש לו את אותו טעם הווה אומר זה פלפלים אתה רואה שגם פלפלים יש את הפרי את אותו טעם של העץ ללמדך שהפלפלים חייבים בעורלה קודם כל כי כשהתורה אומרת טונטתם כל עץ מאכל לתת עורלה מתכוונים לפלפלים ואל תחשוב שמכיוון שהפלפלים גדלים על שיח נמוך אין לשיח הזה שם של עץ, דע לך שיש לו כן שם של עץ, והפלפלים חייבים באור לה. זה דבר ראשון. ודבר נוסף, הפסוק ללמד אותנו, כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, שזה הכוונה לפלפלים. מי אמר שזה יצמח? לא כל עץ אפשר לנטוע בכל סוג של, של קרקע, לא כל קרקע קולטת כל סוג של עץ. מי אמר שבכלל זה יגדל עצי פלפלים בארץ ישראל? זה שאתה רואה שהתורה אומרת נוטעתם כל עץ מאכל, אפילו עץ של פלפלים אפשר לנטוע. זה בא ללמד אותך, ואין ארץ ישראל חסרה כלום, שנאמר לא תחסר כל בא, אפילו לא פלפלים. אבל בכל אופן אתה רואה מפה, מדבריו של רבי מאיר, שפלפלים גם כן טעם העץ והפרי שווים, אז אולי ניקח פלפל לארבעת המינים. עונה הגמרא, הטעם משום דלא אפשר. איך תיקח פלפל? איך היא נעביד? ננקוט חדה? גרעין אחד? איפה זה? זה... אתה <laughs> אפילו לא, את לא שם לב לזה. זה גרגיר קטן. לא מין כרה לקיחתה, לא ניקמה לקיחה. מה תגיד? טוב, אז תיקח כמה. ננקוט טרי או טלטה. צורה אומרת אחד, לשון יחיד, הוא לקחתם פרי עץ, אדם, לא כתוב פירות. אמר רחמנא, ולא שניים ושלושה פירות. אי כך לא אפשר לקחת פלפלים. אבל בכל אופן התורה אומרת אני רוצה שעם ישראל בחג הסוכות יקרו, יקחו פרי עץ אדר. מה זה פרי עץ אדר? מה זה אדר? כשהפרי והעץ הטעם שלהם שווה. אומר מזה, אומר, אומר על פי זה כבוד קדושת האדמו"ר בא לאמרי חיים מוויז'נית זכר צדיק לברכה. תראה מה זה אדר אצל הקדוש ברוך הוא. יכול להיות יהודי צדיק, ירא שמיים, אבל הילדים לא כל כך מעניינים אותו, הבנים שלו, הבנות שלו. שולח אותם למקום הכי קרוב, המקום הכי זול, אולי יהיה להם פרנסה, דואג רק לפרנסה שלהם, לא דואג לרוחניות שלהם מספיק. אומר אומרת התורה, אם, אם אתה רוצה לראות שהאתרוג הוא מהודר, הם צריכים שהעץ והפרי יהיה להם את אותו טעם. אם אתה רוצה לדעת שהאדם הוא האדור לפני קונו, הוא האדר לפני הקדוש ברוך הוא, לא מספיק שהוא בעצמו הולך בדרך התורה. אלא שיעשה מאמצים גדולים שהפירות שלו יהיה להם את הטעם של העץ, את הטעם שלו ישלח אותם למוסדות כאלה שהתוצאות של התלמידים שם כשהם יוצאים מהמוסד הזה אחרי כל השנים שהם לומדים שם מוצא, מוצא חן בעיני האבא איך הילדים יוצאים מהמוסד הזה לכזה מוסד ישלח את הילדים שלו ואז באמת הפירות שלו יהיו פירות שהטעם של הפרי וטעם העץ שווה אז הוא יהדר את פרי מהודר לפני הקדוש ברוך הוא בכל אופן יש לנו מקור אחד לזה שהאתרוג זה הפרי עץ, פרי עץ, הטעם הפרי כטעם העץ, טעם העץ כטעם הפרי. מקור נוסף, רבי אומר, דורשים את זה מהמילה הדר, כי לפי הדרשה הראשונה של התנא הראשון בברייתא, דורשים את זה ממה שכתוב פרי עץ, אבל הוא דורש את זה רבי ממה שכתוב הדר. אל תקרא הדר, אלא הדיר. דיר, הדיר עם ה', hey, כן? דיר של כבשים. מה דיר זה? יש בו כבשים גדולים ויש בו כבשים קטנים, יש בו, יש בו כבשים תמימים שאין בהם מום, יש בו כבשים בעלי מומים. אך אינם אותו דבר צריך שיהיה עץ, שהפירות שגדלים עליו, יש בו פירות גדולים, ויש בו פירות קטנים, יש בו פירות תמימים שלמים, יש בו פירות בעלי מומים, וזה עץ של אתרוג. שואלת הגמרא, מה העץ של אתרוג? עטו בשאר פירות לט בהו, וכי בשאר העצים אין פירות יותר מוצלחים ופירות פחות מוצלחים, פירות שגדלו יותר מהר, פירות שגדלו יותר לאט. בכל העצים יש גדולים וקטנים תמימים ובעלי מומים, ומי אמר שזה דווקא עץ של אתרוג? אלא אחי כאמר, עד שבאים הפירות הקטנים של השנה הזאת, עדיין הגדולים מהשנים הקודמות, קיימים על העץ, זה יש רק באתרוג. אתרוג, אם אתה משאיר את הפרי על העץ, לא חייב להיות שהוא ייפול, נתחיל ככה, ברוב העצים, בכל העצים כמעט, מסתיימת עונה אחת, הפירות שקטפו מהעץ, קטפו, מה שלא קטפו, נופלים מהעץ. כשמתחילה עונה חדשה, מתחילים פירות חדשים, כשמתחילים הפירות החדשים, העץ ריק מפירות, אין בו אפילו פרי אחד. ועכשיו מתחילים עונה של פירות חדשים. לעומת זאת בעץ אתרוגים, כשבאים לצמוח אתרוגים את חדשים, יכולים להיות על העץ אתרוגים משנה שעברה, מלפני שנתיים. על אותו, באותו זמן יכולים להיות אתרוגים מלפני כמה שנים ואתרוג מהשנה הזאת זה כמו דיר של כבשים שיכולים להיות כבשים גדולים וקטנים גם מקור שלישי שבעצם דומה לעכשיו, בעצם באותו רעיון שאמר רבי רבי אבאו אמר הדר זה מלשון דבר שדר, מגורים, גר אל תקרא אל הדר אלא הדר דר, ככה דגש על הדלת, דבר שדר באילנו משנה לשנה. אותו רעיון, כמו שאמר רבי, רק הוא אומר את זה, במקום דיר של כבשים, הוא אומר את זה מגורים של בית. בן עזראי אומר, איך אנחנו יודעים שהדר הכוונה לאתרוג? אל תקריא הדר, אלא הידור. מה זה הידור? שכלשון יווני קוראים למים הידור. זה פרי עץ שגדל מעל הרבה מים. איזו איש שגדל על הכל מים, הווה אומר, זה אתרוג, הוא צריך הרבה מים בשביל שהוא יגדל. אז האתרוג זה הפרי שלוקחים אותו בשביל ארבעת המינים. אולי בגלל שבחג הסוכות נידונים על המים, אז הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו ניקח פרי שגדל על הרבה מים כדי לרמז, שקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו הרבה שפע של מים. בירושלים הגיעו פעם סוחרים של ארבעת מינים, הפקיעו את המחירים, מחירים גבוהים מאוד. זה סגולה לעשירות אמנם, לקנות הבעת מינים, זה נכון, כמו שאמרנו בפתיחת השיעור, אבל שסוחרים לא ינצלו את זה ויעלו את המחירים. זה הקונים צריכים לקחת את הסגולה הזאת, לא המוכרים. המוכרים צריכים להשתדל לספק סחורה במחיר סביר, כדי שיוכלו לקנות אתרוגים במחיר סביר. כבוד קדושת מרן האדמו, בעל הלב שמחה מגור, מאוד מאוד, מאוד מאוד התאמץ בשביל זה, שיורידו את המחירים, הוא קרא לכמה מהתלמידים. שילכו לקטוף הדסים ולמכור את זה במחיר זול כדי להוריד את המחירים. האדמו"ר, הבעל הלב שמחה גם כן אז יצא עם הרעיון החדש למכור אתרוגים בתוך קופסאות. אתרוגים סגורים בתוך קופסה. הקונה לא יודע אפילו איזה אתרוג יש לו בתוך הקופסה. הוא לא בודק אותו. באים מורה הוראה, יושבים לפני חג הסוכות בוררים אתרוגים, זה סוג כזה, זה סוג כזה, זה סוג כזה, שמים את זה לפי הסוגים בקופסאות, וכשאתה בא לקנות אתרוג, אתה, אתה קונה לפי איך, שה, איך שהמורה ההוראה בחרו, בדקו, וזה גורם שהסוחרים לא יכולים לעלות את המחירים יותר מדי, כי ככה הסוחר רואה שבן אדם בא לקנות אתרוגים מפוזרים בדוכן, הוא יכול לומר, תשמע, אתרוג הזה שווה הרבה יותר, זה שווה כך וכך, זה שווה פחות, אבל כשהכל קופסאות סגורות, אז זה גורם שהמחירים ירדו. ואז באו אליו אנשים, אמרו, אנשים רוצים לקנות פרי עץ אדר, לא רוצים uh, לקנות בתוך קופסה סגורה, רוצים לראות את האתרוג לפני כן. אמר להם האדמו"ר, פה הם מקיימים אדר גדול, מאוד. הפסוק אומר, הדר הוא לכל חסידיו, שהאחד שהוא חסיד, שהוא שומע לרבו, שרבו מורה לו, בוא תקנה אתרוג מתוך קופסה סגורה, הוא מקיים את האדר הזה, מה שאומר, הפסוק אדר הוא לכל חסידיו. זה סוג מיוחד של הדר. במשנה למדנו אתרוג של אשרה ואתרוג של עיר הנידחת פסול. אמרנו את זה גם לעניין לולב, גם לעניין הדס וגם לעניין ערבה וגם לעניין אתרוג. כאן פעם ראשונה שהגמרא מבארת מפורש מה הסיבה ש... של אשרה ועיר הנידחת פסול. מה איתנו? כיוון <קבע> דלשריפה כאי, זה עומד הרי לשריפה. אתרוג של עץ שעבדו אותו לעבודה זרה על ידי ישראל או סתם עץ אשרה מתי שהם ישראל נכנסו לארץ כל העצים שהיו פה בארץ היו נקראים עצי אשרה זה עומד לשרפה וכן של עיר הנידחת כל שללה עומד לשרפה כל הממון שלהם עומד לשרפה אז לכן כתותי מכתת שיעורי נכת, נכתת ונשחק ונטחן השיעור שלו אז אם כן, הרי אתרוג צריך להיות בגודל של או כאגוז או כביצה, אבל אם זה עומד לשריפה זה כאילו זה שרוף, אז אין בו שום שיעור, אז אם כן, האתרוג הזה פסול. אתרוג של אורלה פסול. מה הייתה מה? למה שאתרוג של אורלה יהיה פסול? הרי לא אוכלים את האתרוג, וגם מצוות לא ניתנו ליהנות, אלא לקיים מצוות הבורא, אז מה הבעיה להשתמש עם אתרוג של אורלה? מה תמא? פליגבה רבי חייא ברבין ורבי אסי. הם התווכחו מה הטעם, למה באמת אתרוג של עורלה פסול. חד אמר, לפי המסקנה של הגמרא, זה דעתו של רב חייא בר אבין, לפי שאין בה בהיתר אכילה, אי אפשר ליהנות ולאכול מעורלה, זה הרי אסור באכילה. התורה אומרת לכם שיהיה ראוי לכם בכל דרכי הנעתו, ככה רש"י נוקט. אם זה לא ראוי לאכילה, זה לא נחשב לכם, זה לא ראוי לכם בכל דרכי הנעתו. וחד אמר, ולפי המסקנה של הגמרא זה רב יעשי, לא מספיק הסיבה שאין בו יותר אכילה, אלא גם צריך שיהיה בו דין ממון, וזה לפי שאין בה דין ממון, אמרו אסורה בהנאה, אז היא לא שווה פרוטה, זה לא נחשב, לקחתם לכם, אדם לא יכול לנות מזה, זה לא נחשב שלא, לקחתם לכם אומרת התורה, וזה לא נחשב שלכם. בהתחלה כסר כדאתי, דעתי, בהתחלה הגמרא הבינה שיש פה באמת ויכוח האם צריך שיהיה מותר באכילה, ואם זה, ואם זה אסור באכילה, זה לבד סיבה שכבר האתרוג הזה יהיה פסול. ואפילו אם, ואפילו אם זה ממון שלו, אבל מכיוון שזה אסור באכילה זה כבר פסול. לעומת זאת, הדעה השנייה שסוברת שצריך שיהיה דין ממון, אז אם זה ממונו, גם אם זה, גם אם זה אסור באכילה, זה יהיה כשר. מאן דבעיה היתר אכילה לא באה דין ממון, ומאן דבעיה די דין ממון לא באה היתר אכילה. בהתחלה הגמרא הבינה שזה שסובר שצריך שיהיה היתר אכילה, אז אפילו אם זה ממונו שלו, מכיוון שזה אסור באכילה, זה אסור, זה פסול. וזה שסובר שצריך שיהיה דין ממון, שזה הממון שלו, אז גם אם זה מותר באכילה, אבל מכיוון שזה לא הממון שלו, זה פסול. ככה הגמרא בהתחלה הבינה שזה ממש ויכוח, שתי דעות. זה סובר שבשביל היתר... שהאתרוג יהיה כשר, הוא צריך שיהיה מותר באכילה, וזה סובר שבשביל שהאתרוג יהיה כשר, הוא צריך שיהיה הממון של בעל האתרוג. מקשה הגמרא תנן. אחת הפסולים שיש במשנה זה אתרוג של תרומת מאה פסול. למה שיהיה פסול? הרי תרומת מאה זה לא אסור בהנאה. תרומת מאה, כל הבעיה, אסור לאכול את זה. כי כהן אסור לו לאכול תרומת מאה. אבל יכול להיות נותני תרומת מאה, למשל אם זה שמן, הוא יכול להדליק מזה נר. אז אם כן, בישלמה למאן דאמר לפי שם בהיתר אכילה, שפיר מובן למה גם של תרומת מאה האתרוג פסול, כי אסור לאכול תרומה טמאה. ואלמנדא אמר, לפי שאין בדין ממון, זה הסיבה שאתרוג פסול. אז אם כן, אתרוג של תרומה טמאה, המה היא פסול? הרי יש בו דין ממון. איך אני יודע שזה הממון של, של הכהן של בעל התרומה הטמאה? שהרי מסיקות, מסיקה תחת תבשילו, כמו שאמרנו, אם זה שמן, למשל, שמן זית, יכול להשתמש עם זה, למרות שזה של תרומה טמאה. זאת אומרת, זה מותר בהנאה. אלא, לכן הגמרא עכשיו מעמידה את הדברים. זה ברור, בהיתר אכילה כולה עלמה לא פליגי דה בעינן, אין ויכוח, בשביל שהאתרוג יהיה כשר, הוא חייב להיות אתרוג שמותר באכילה, זה לפי כולם, כי פליגי האם צריך גם בדין ממון, האם צריך שזה יהיה גם הממון של בעל האתרוג, מר סבר, במסקנה זה דעתו של רבי חייא בר אבין, היתר אכילה בעינן, צריך שזה יהיה מותר באכילה בלבד, אבל דין ממון לא בעינן, גם אם זה לא הממון שלו, אם זה מותר לו באכילה, זה מותר, זה לא פסול. ומר סבר, ולפי מסקנת דתו של רב אסי, הוא סובר דין ממון נע מבינן. לא מספיק שזה מותר באכילה, זה צריך להיות הממון שלו, ואם זה לא הממון שלו, זה פסול. שואלת הגמרא, מהי בעיניו? איפה מצאנו מקרה? של אתרוג שהוא מצד אחד מותר באכילה, מצד שני זה לא ממונו של האדם ואז אתה יכול להגיד שיש ויכוח האם צריך שזה יהיה ממונו של האדם או לא. איכא בינאי הוא מעשר שני שבירושלים ועל איזה רבי מאיר. כשאתה מפריש מעשר שני מהיבול, הוא צריך לאכול את זה בירושלים. כשהוא אוכל את זה בירושלים, האם זה ממון שלו? שזה דעת רבנן? לפי דעתם, דעתו של רבי מאיר זה לא ממון של האדם אלא זה ממון של הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן לאדם רשות לאכול מהמעשר שני הזה. אז לפי דעתו של רבי מאיר, מעשר שני מותר באכילה, אבל זה לא הממון של האדם. אז אם כן, בזה הוויכוח. למאן דאמר שהסיבה של אתרוג של עורלה פסול, זה לפי שאין בדי... בה בהיתר אכילה, כי עורלה אסור באכילה, אז פה יש בה בהיתר אכילה, מעשר שני בירושלים. מותר לאכול, אז זה יהיה כשר. ולמאן דאמר, לפי שאין בה דין ממון, לפי דעתו של רב אסי במסקנה של הגמרא, כמו שמיד הגמרא תוכיח, שהוא סובר שצריך גם דין היתר אכילה וגם שזה יהיה ממונו של אדם כדי שהאתרוג יהיה כשר, אז אם כן, מעשר שני זה לא ממונו של האדם, אלא ממון גבוה הוא לפי דעתו של רבי מאיר. אז אם כן, זה יהיה פסול. מעשר שני בירושלים. אז אם, אז, ומה שכתוב במשנה שלנו, שמעשר שני בירושלים לא ייטול, ואם נטל בדיעבד כשר, יסבור הרב אסי בעצם, שהוא סובר שצריך שיהיה גם דין ממונו, הוא יסבור שזה הולך רק לפי דעת חכמים, ולא לפי דעתו של רבי מאיר. כי לפי דעתו של רבי מאיר, זה לא ממונו. הוא סובר שזה ממון גבוה, מעשר שני בירושלים. הסתיים דרבי, דרבי אסי, דאמר לפי שאין בדין ממון. יש לנו הוכחה שזה שסובר שצריך שיהיה גם דין אכילה, היתר אכילה וגם ממונו זה רבי יאסי. מה הוכחה? מאיפה אנחנו לומדים את זה? דאמר רבי יעשי, אתרוג של מעשר שני לדברי רבי מאיר אין אדם יוצא בו ידי חובתו ביום טוב. למה? כי רבי מאיר סובר שמעשר שני ממון גבוה, זה לא ממונו של האדם, הוא לא יוצא בזה ידי חובה. מי ממש צריך שיהיה ממונו של האדם, זה מותר באכילה, יש יותר אכילה. סובר רבי עשי שצריך גם דין ממון. רואים שרבי עשי זה שסובר, צריך דין ממון. לדברי חכמים, שלפי דעתם זה כן ממונו של האדם, המעשר שני, לכן אדם יוצא בו ידי חובתו באתרוג של מעשר שני בירושלים, הוא יוצא בו ביום טוב, תסתיים, שלפי דעתו של רבי עשי, הוא זה שסובר, שבשביל שאתרוג יהיה לא כ גוף הנתבונן בגופם של דבריו, אמר רבי אסי, אתרוג של מעשר שני. לדברי רבי מאיר, שסובר שמעשר שני בירושלים אינו ממונו של האדם, לכן אין אדם יוצא בו ידי חובתו ביום טוב. ולדברי חכמים, שלפי דעתם זה כן ממונו של האדם, אדם יוצא בו ידי חובתו ביום טוב. מביא פה דוגמה נוספת של מצווה שצריכה להיות של האדם, ולכן, עניין מעשר שני יש הרי ויכוח אם זה של האדם או לא, אם זה, אם זה ממונו או לא, ולכן יהיה ויכוח האם הוא... באמת יכול לצאת בו ידי חובה או לא. מצע של מעשר שני, לדברי רבי מאיר, שסובר שמעשר שני אינו ממונו של האדם, אין אדם יוצא בידי חובתו בפסח בלילה הראשון. למה? כי לפי דעתו של רבי אסי, המצע שאדם אוכל ביום טוב ראשון של פסח צריכה להיות שלו. אבל לדברי חכמים, שהם סוברים שמעשר שני בירושלים זה ממונו של האדם, לכן אדם יוצא בו ידי חובתו בפסח בכזה מצע. וכן עיסה שאדם צריך לעשות הפרשת חלה, התורה אומרת שכשאדם עושה עיסה כמות גדולה של שיש שם עשירית עייפה צריך להפריש מזה הפרשת חלה, זה גם כן צריך להיות לפי דעתו של רבי יאסי זה צריך להיות ממונו של האדם כי כתוב ראשית הריסותיכם אז עיסה של מעשר שני לפי דברי רבי מאיר שמעשר שני לפי דעתו זה לא ממונכם אלא זה ממון גבוה פטורה מן החלה, ולדברי החכמים שמעשה שני זה ממונו של האדם, אז החלה הזאת, אז העיסה הזאת חייבת בחלה. עכשיו הגמרא מנסה להבין, מניין אנחנו למדים שמצה צריכה להיות ממונו של האדם. מה פירוש? אני מתארח ליל הסדר אצל ההורים או אצל הנכדים, אני צריך להביא את המצות או לקנות מצות, שהמצות יהיו שלי, מה הבעיה להתארח אצל ההוא ולאכול מהמצות שלו? איפה מצאנו שהמצה צריכה להיות של הבן אדם? מתקיף לרב פאפה, ביש למה עיסה של מעשר שני אני מבין למה צריך שיהיה ממונו של האדם כי כתיב ראשית הריסותיכם עיסות שלכם אתרוג נמי כתיבו ולקחתם לכם פרי עץ אדם צריך שיהיה משלכם אלא מצה מי כתיב מצתכם באיזשהו מקום בתורה כתוב שהמצה צריכה להיות של, של הבן אדם מתרצת הגמרא אמר רבא בר שמואל וייתמר רבי ימר בר שלמיה לומדים גזירה שווה, עטיה, לחם לחם. כתיב הכה באכילת מצה, כתוב לחם עוני, שהמצה היא לחם עוני. וכתיב התם, בהפרשת חלה, והיה באכולכם מלחם, לחם, לחם הארץ. מה לאלן? כמו שבהפרשת חלה כתוב לחם, וזה צריך להיות משלכם, מהממון שלך, ולא משל מעשר שני, שלפי רבי מאיר זה ממון של גבוה, ממון של הקדוש ברוך הוא. אף כאן במצה, ששם גם כתוב לחם, צריך שיהיה משלכם, ולא משל מעשר שני, לפי רבי מאיר. אומר רבי אסי, אתרוג, מצה, חלה, צריכים להיות ממון של האדם. ולפי רבי מאיר, שמעשר שני זה לא, לא ממונו של האדם, אי אפשר לצאת בזה במעשר שני. למה מסייע לי? אולי נוכיח, כמו דבריו רב של רבי אסי. כתוב בברייתא עיסה של מעשר שני פטורה מן החלה לדברי רבי מאיר ורק חכמים אומרים שחייבת בחלה רואים אם כן שבאמת לעניין עיסה של הפרשת חלה זה בדיוק כמו שאמר רבי אסי שאם זה לא הממון של האדם אי אפשר להפריש מזה חלה זה פטור מהפרשת חלה שואלת הגמרא רק לאמא מסייע לי אולי זה יסייע לו היא היא זה בדיוק מה שאמר רבי אסי הוא אמר ש עיסה, בשביל להיות, להתחייב בהפרשת חל"צ, שזה היה ממון של האדם. ומעשר שני, לפי רבי מאיר, שזה לא ממונו של האדם פטור. אז זה בדיוק מה שהוא אמר. הוא זאת אומרת, כן, אבל הוא אמר עוד שני דברים. הוא דיבר לעניין מצב האתרוג גם. אז מדבה פליגי באה נמי פליגי? אולי נוכיח מהברייתא הזאת, שכמו שהברייתא כאן אומרת שרבי מאיר וחכמים, יש להם ויכוח לעניין חלה, אם העיסה היא מעשר שני. האם היא תהיה חייבת בחלה או לא? ויש בזה ויכוח בין רבי מאיר לבין חכמים, אז נאמר אותו דבר גם לעניין מצה וגם לעניין אתרוג. או דילמה שלעניין הפרשת חלה זה יותר צריך להיות ממונו של האדם מאשר מצה ו... ואתרוג. כי שאני ייסד הכתיב קרא פעמיים, הריסותיכם הריסותיכם תרי זימני, שתי פעמים כתוב שם הריסותיכם. לכן צריך שיהיה בדין ממון. לעומת זאת, מצב האתרוג מוזכר פעם אחת לכם, יכול להיות שלא חייב שזה יהיה ממון של האדם, אלא זה שכתוב פעם אחת לשון לכם, משלכם, הכוונה שזה צריך להיות משלכם, שיהיה, שתוכלו לאכול מזה, שיהיה לכם איזה הנאה של אכילה, אבל לא חייב להיות שזה צריך להיות ממונכם. במשנה למדנו אתרוג של תרומה טמאה, פסול או פסולה, כבר הסברנו מה הסיבה. וזה כולם מודים, דלית בטר אכילה. אסור לאכול את האתרוג הזה. ואם זה אתרוג של תרומה טהורה, לכתחילה לא יטול. למה לא יטול? מה בעיה? זה מותר באכילה, זה ממונו של הכהן, מה בעיה? פליגי בה, יש בזה ויכוח בין רבי עמי ורב אסי. ומה הוויכוח? אחד אמר, מפני שמכשירה לקבל טומאה. התורה אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא לכהנים ואני הנה נתתי לכם את משמרת תרומותיי משמרת תרומותיי זאת אומרת שהתורה מצווה על הכהנים לשמור על התרומה תא, ש, שתישאר טהורה איך אני אשמור על התרומה שתישאר טהורה? יש שני שלבים שלב ראשון, להשגיח עליה שלא תיגע בשום דבר טמא או ששום טמא לא ייגע בה אבל יש שלב אחד יותר מוקדם, לשמור שהיא לא תהיה בכלל ראויה לקבל טומאה. הרי פרי, כשהוא צומח על העץ, הוא מחובר לעץ, כמו שהעץ הוא מחובר לקרקע, לא מקבל טומאה, גם הפירות לא, לא מקבלים טומאה. כשקוטפים אותו מהעץ, הוא עדיין לא מקבל טומאה. מתי הוא מקבל טומאה? רק כשהוא נשטף במשקה. אם הוא לא נשטף במשקה, גם ידעו בו כל תרומות שבעולם הוא לא נטמא. זאת אומרת, יכול להיות אתרוג של תרומה טהורה, שנוגע באמת מצורע, שרץ, בכל הטומאות שבעולם. הוא לא נטמא, כי הוא לא מוכשר לקבל טומאה. אבל ברגע שאני אקח אותו לאתרוג של ארבעת המינים, הרי את ארבעת המינים, שלושה המינים היו שמים כל פעם בתוך מים. ככה היה מנהג בזמנם, יכול להיות שיש גם כאלה שעושים את זה היום. את הלולב, ההדס והערבה מכניסים בתוך מים, כמו עציץ של פרחים, כמו זר פרחים, כדי לשמור על הטריות שלהם. עכשיו כשאתה מוציא את זה מהמים ובא לקיים מצוות ארבעת מינים עם האתרוג, יכול להיות שהאתרוג יירטב מהמים של ההילולה וההדסים והערבות ואז הוא יהיה מוכשר לקבל טומאה. אבל אז אם כן, אתה לא שומר את התרומה, אתה לא שומר את האתרוג של התרומה. לכן אל תיקח את האתרוג ביחד עם ארבעת המינים. זה דעה אחת. דעה שנייה, ואחד אמר, מפני שמפסידה. זאת אומרת, יותר מדי. ממשמש באתרוג הזה בשביל לקחת אותו לארבעת מינים, הקליפה החיצונה נהיית מעושה והוא מפסיד את האתרוג, וצריך לשמור שהתרומה הטהורה לא תיפסד. מה בעיניי? מה ההבדל ההלכה אם הסיבה היא שאסור לקחת אתרוג של תרומה טהורה מפני שמכשיר אותה לקבל טומאה או מפני שהוא מפסיד אותה? כגון שקרא עליה שם רק על הבשר, רק על החלק הפנימי של האתרוג. חוץ מקליפתה החיצונה. אם האדם היה לו אתרוגים הוא היה צריך להפריש תרומה וה... ויש לו אתרוג שאותו הוא רוצה להפריש תרומה. עכשיו האתרוג הזה לא צריך אתרוג שלם בשביל התרומה. למה? כי אין לו פה כל כך הרבה אתרוגים שצריך להפריש עליהם. אז הוא אומר, טוב, אני מפריש רק חלק מהאתרוג, תרומה. איזה חלק? את החלק הפנימי. את החלק החיצוני אני בכלל לא מפריש כתרומה. זאת אומרת, אם כן יוצא שרק הפנים של האתרוג הוא תרומה. החלק החיצוני של האתרוג הוא לא תרומה. וזה הוויכוח. למאן דה אמר, מפני שמכשירה איכה. מכשיר אותו לקבל טומאה בוודאי. כי ברגע ש... שהוא יירטב במים של הלווה, הדסים והערבות, הוא יהיה מוכשר לקבל טומאה וגם החלק הפנימי יטמא אם הוא ייגע באיזשהו טומאה. לכן, לפי דעתו, אסור, לא, לא ייקח לך תחילה באמת אתרוג מתרומה טהורה. אבל למאן דה אמר, מפני שמפסידה, שהוא ממשמש באתרוג, בה, אז הוא ממאיס את האתרוג. עולקה אין החשש הזה כי החלק החיצוני של האתרוג הוא לא תרומה רק הפנים של האתרוג הוא תרומה אתרוג של תרומה טהורה אמרנו לכתחילה לא ייטול ואם נטל יצא כשרה מה באמת הסיבה שכשרה? יש שני סיבות למה האתרוג אמור להיות פסול אפילו בדיעבד אמרנו שיש ויכוח בין רבי חייא בר אבין לבין רב, רבי אסי האם מפני רק מפני שצריך היתר אכילה או גם מפני שצריך שיהיה דין ממון, אבל פה יש לך גם היתר אכילה וגם דין ממון, תרומת טהורה כהן יכול לאכול אותה וזה גם ממונו. אז למאן דה אמר מפני שאין בה היתר אכילה בעורלה, אז בתרומה טהורה הרי יש בה היתר אכילה ולכן היא קשרה. למאן דה אמר שסיבה שאתרוג של עורלה פסולה לפי שאין בה דין ממון, כי זה לא הממונו של האדם, כי זה אסור בהנאה, כאן ותרומה טהורה יש בה דין ממון כי זה שייך לכהן, יכול לקדש אישה עם האתרוג הזה. במשנה למדנו שיש ויכוח בין בית שמאי לבין בית הלל אם אפשר ליטול אתרוג של דמאי ושל דמאי בית שמאי פוסים ובית הלל מכשירים אז אמרנו שאם אדם לוקח אתרוג מהמארץ ספק ייסר ספק לא ייסר צריך להסר לחומרה לא ייסר לחומרה ולקח את זה כאתרוג של ארבעת מינים לפי בית שמאי לא יצא ידי חובה לפי בית הלל יצא מה הייתה מה יהודי בית הלל למה יצא? אז הם אומרים חידוש וזה דעת בית הלל בכל השס כיוון די בהם אף קרלו לנכסי בעיל האתרוג יכול הנכס... להפקיר את הנכסים שלו ואז הוא יהיה עני ואביון, אין לו נכסים ואז כשהוא עני, אבי עני וחזי לי הרי כשחכמים אמרו שהם גוזרים לא לאכול פירות דמאי כי מהתורה דמאי מותר באכילה למה? כי רוב עמי הארץ מעשרים רק מה? החכמים חששו למיעוט שלא מעשרים אז הם גזרו שיהיה אסור לאכול דמי עד שהפרישו דמי לחומרה. אבל במקרה של עני, אדם עני, עליו חכמים לא גזרו את הגזרה הזאת והתירו לו לאכול דמי. כיוון שהוא יכול להיות עני, אותו בעל האתרוג, על ידי שפקיר את כל נכסיו, אז זה יכול להיות ראוי לו, אשתנא מי לכם קרינן בי. אז לכן זה נקרא, ולקחתם לכם, האתרוג הזה יש לו שייכות לבעל האתרוג, כי הוא יכול להפוך להיות עני, ואז יהיה מותר לו לאכול את הדמי. איפה מצאנו שמותר לעניים לאכול דמאי? דתנן, המשנה אומרת, מאכילים את העניים דמאי. וכן מאכילים את האכסניה דמאי. אכסניה זה חיילים של המלך שהולכים ממקום למקום, וכשמגיעים למקום מסוים, אז בני העיר צריכים לפרנס אותם באכילה ושתייה. אז מותר להם לקחת אכילה מפירות של דמאי ולתת לאותם חיילים. ולמה לפי בית שמאי... אדם שנוטל אתרוג של דמאי לא יצא, כי לפי דעתם הם מתווכחים מבית הלל על עצם הרעיון, כי לפי דעתם אני לא אכיל דמאי. לפי דעתם גם לעני אסור לתת לאכול דמאי, חכמים כשמסרו דמאי מסרו את זה גם לעניים. לתנען, מאכילים את העניים דמאי ואת האכסניה דמאי רק לפי בית הלל. ואמר אבונה זה דעת בית הלל אבל בית שמאי חולקים, תנא, בית שמאי אומרים, אין מאכילים את העניים דמאי ואת האכסניה דמאי, ורק בית הלל הם אלה שאומרים שמאכילים את העניים דמאי ואת האכסניה דמאי. זאת אומרת שבית שמאי חולקים על בית הלל על עצם הרעיון, שבית הלל אומרים שאני מותר לו לאכול דמאי? לפי דעת בית שמאי, אני אסור לו לאכול דמאי. אז מה אתה אומר, בעל אתרוג יכול להפקיר את נכסיו להיות עני, נאמר הוא ירוויח. גם אם הוא עני אולי יכול לצאת ידי חובה באתרוג של דמאי. אז לכן למדנו במשנה של אתרוג של מעשר שני שבירושלים, לכתחילה לא ייטול. למה? למאן דאמר לגבי אתרוג של תרומה טהורה, לכתחילה לא ייטול, למה? מפני שמכשירה לקבל טומאה. על ידי שהיא תירטב מהמים של הלולב, הדסים והערבות. אותו דבר גם כאן לגבי מעשר שני, מפני שמכשירה. כי הרי מעשר שני צריך שימור. התורה אומרת גם לגבי מעשר שני שהוא צריך שימור. התורה אומרת, בכל מעשר הארץ הוא קדוש להשם, גם נקרא קודש, אז הוא גם צריך שימור. שלא יקבל טומאה. ולמען דאמא, מפני שמפסידה על ידי שהוא ממשמש בה אתרוג כל הזמן, מעשר שני גם כנראה מפסידה. אסור להפסיד מעשר שני, פירות של מעשר שני. לכן, מלכתחילה לא ייטול. ואם נטל אתרוג של מעשר שני, מה הסיבה שבדיעבד כשרה? אז שוב פעם אנחנו עכשיו עוברים למחלוקת השנייה לעניין איזה אתרוג פסול אפילו בדיעבד. יש דעה שסוברת אם הוא לא ראוי באכ... לאכילה, ויש דעה שסוברת שגם צריך שהוא לא יהיה בו דין ממון, שהוא לא יהיה ממון של האדם, ואז זה יהיה פסול. אבל כאן, אפילו למען דעמם פני שאין בה היתר אכילה, אז אם כן דברי הכל, מעשר שני מותר באכילה לפי כל הדעות. אז לכן ודאי בדיעבד יצא ידי חובה. הם מצד כשרות ודאי שהאתרוג הזה כשר, כי הוא ראוי באכילה, מעשר שני בירושלים אפשר לאכול. למען דאמר, לפי שאין בדין ממון, לפי הדעה שסוברת, שהסיבה למה האתרוג של אורלה לא יצא בו, מכיוון שהוא לא הממון של הבעלים, אז פה לעניין מעשר שני, בירושלים יש ויכוח האם הוא ממון של הבעלים או לא. לפי רבי מאיר הוא באמת ממון גבוה וגם בדיעבד לא יצא ידי חובה. והאה, מה שבמשנה שלנו כתוב שבדיעבד אם אדם נטל אתרוג של מעשר שני יצא לדעת רבנן היא שהם סוברים שזה ממון של האדם ויוצא בו ידי חובה בדיעבד. למדנו במשנה עלתה חזז... חזזית חזזית חזזית, חזית חשבון שזה בעבועות דקות מין כתמים כאלה. אז במשנה אמרנו שאם עלתה על רובו של האתרוג פסול. בהמשך כתוב שאם עלתה על מיעוטו כשר אמר רב חיסדא, דבר זה שעכשיו אני הולך להגיד, רבנו הגדול אמרו, מי זה רבנו הגדול? רב, והמקום יהיה בעזרו, בירך אותו. לא שנו, מה שלמדנו במשנה, כרגע הגמרא מבינה שזה הכוונה, מה שהמשנה אמרה שהיא מלאתה החזית על רובו, פסול, אלא כשהיא במקום אחד, פסול. אבל אם זה מפוזר בשניים ושלושה מקומות, אז אפילו אם אתה מצרף את הכל ביחד, זה יוצא שרובו של האתרוג יש בו חזזית, בכל זאת זה כשר. אמר לי רבא, אדרבא, כשהחזזית היא בשניים ושלושה מקומות, האתרוג אב עלי כמנומר, ויש סיבה יותר גדולה לומר שזה פסול. אלא היא התמר, הסיפה התמר. אם נאמרו דבריו של רב, הם נאמרו על החלק השני במשנה לעניין שעלתה חזזית במיעוטו. על מיעוטו... כאשר אמר רב חיסד, הדבר הזה רבנו הגדול אמרו, והמקום יהיה בעזרו, אתה יודע מתי אל מיעוטו יהיה כאשר? לא שענו אלא כשזה רק במקום אחד, כל החזזית נמצאת באתרוג. אבל כשהחזזית נמצאת בשניים ושלושה מקומות זה מפוזר, אז אפילו כשזה על מיעוטו, אבל היא כמנומר ופסול. עוד הלכה, שזה מאוד מצוי בזמננו, אמר רבה, ועל חותמו של האתרוג, אפילו במשהו נמי פסול, גם אם יש חזזית משהו, על חותמו זה פסול. זה מה שרואים אנשים מסתכלים ככה חזק על האתרוג, לראות אם יש נקודה, זה מכיוון שעל חותמו של האתרוג אפילו במשהו זה פסול. מה זה הכוונה חותמו של האתרוג? אז רש"י אומר, הלשון של רש"י, חותמו, אומר ככה, בעובי גובהו שמשם משפע ויורד לצד ראשו. יש הרי אתרוג, הוא עשוי בצורה כזאת שבעוקץ למטה הוא ככה הולך ומתרחב ואז כשהוא מגיע לח... לחלק הרחב שלו כלפי מעלה הוא נהיה מן שפיץ כזה עד הפיטמה. אז במקום הכי רחב שמשם הוא הולך ומתחיל להיות אה, צר, מתחיל להיות צורה של שפיץ במקום הכי רחב, בפס הזה סביב, במקום הרחב ביותר זה נק... נקרא חותמו. מסבירים בדבריו של רש"י שזה הכוונה רק בנקודה הזאת בעיגול הזה המקום הרחב ביותר שבאתרוג, אבל מביאים מהראש שהוא סובר שחותמו זה כל החלק משם והלאה, עד למעלה. כל החלק העליון של האתרוג שמשפע ויורד ונהיה צר עד, עד הפטמה, זה נקרא חותמו של האתרוג, ושם אם יש אפילו חזית משהו זה כבר פסול. לפי דבריו של הרמב״ם, חותמו הכוונה לפטמה עצמה. שמע למטה, מין חלק שהוא בצבע של האתרוג, הפס הזה שעולה, החלק הזה של הפיטמה לפי דעתו של הרמב״ם, זה הכוונה חותמו. זה באמת, אם יש נקודה בחלק הזה שבאתרוג, זה באמת שאלה שצריך לשאול רב, כי זה תלוי איזה גוון, איזה צבע זה הנקודה הזו. במשנה למדנו שאם נתלה פיטמתו, האתרוג פסול. אם הפיטמה, שזה בחלק העליון, יש את החלק איפה שהאתרוג מחובר לעט ויש את החלק את הצד השני, אם החלק הזה ניטל, ניטל אז האתרוג פסול. תנא ברייתא, רבי יצחק בן אלעזר אומר, ניטלה בוכנתו, הפתמה הוא קורא לה בוכנה, למה? כי זה חד וזה דומה לבוכנה שאיתה היו קודשים תבלינים, זה דומה לכלי שאיתו קודשים את התבלינים, לכן הוא קרא לזה בוכנתו, ועד כאן דף למד